רוצה להגיע לבורא? רוצה להגיע לבורא? תגיע לחבר שלך. אתם יודעים מה אמר החפץ חיים? אמר החפץ חיים, אנשים מחפשים כל הזמן לדאוג לרוחניות של השני. נחת תפילין? פללת? רק זה דואגים. תגידי, אני שואל החפץ חיים, תגידי, שאלת אותו אם אכל ארוחת בוקר? אני בית התמחוי. אומר החפץ חיים, קודם כל תשאל אותו, אכלת? שתית? בוא, אני אכין לך משהו לאכול, בוא. בוא, אתה עייף מהדרך. אז שתגיד לו, אחרי שהוא אכל ונתת לו באמת לאכול, מה הוא ירגיש? אח שלי, הנחת תפילין? לא, לא, אתה רוצה? בטח! אני יכול להגיד לך לא? אומר החפץ חיים, תשמעו את המילים. הגשמיות של החבר שלך זה הרוחניות שלך. הבנתם? כשאתה דואג לחשבר לך לגשמיות שלו, זה הרוחניות שלך. לדאוג לשני, פללת? למדת תורה? כמה זמן למדת היום? פטלן. תלמד, קיים חיינו, רוחי מלגמי בלילה, ביטול תורה, קראו אותך בעולם הבא, רואי לך ביום הדין, קשה דינו של אדם כשאני לא פותחים בו אלא על דברי תורה, הלו, הוא ישנא אותך ואת כל העולם ביחד, ככה לא ניגשים. אחים יקרים, להקים בית ולהקים בית עם ילדים שירצו את השם, שירצו את התורה, שיבינו את התורה, שיקרבו אל התורה, צריך לתת להם קודם כל שיבינו שאתה אוהב אותה. אבא שלהם אוהב אותה. לקרב אישה לתורה, יש כאלה בעלי תשובה. אשריהם ואשרי חלקם, זכו לחזור בתשובה. אבל הוא שמע הרבה הרצאות. ובהרצאות הוא שמע את הרב צועק. אז הוא חושב שהוא צריך לצעוק גם על אשתו. אמר לו, הרב צעק עליך, לא עליה. אתם יודעים, זה מזכיר לי פעם מישהו, היה בבית, בא מלאך המוות. אמר לו, מה אתה רוצה פה? אמר לו, באתי לקחת לך את הנשמה. אז הוא צועק לאשתו, נשמה, באו לקחת אותך. לא, לא, באו לקחת אותך, יחמר. נשמה, באו לקחת אותך, הוא בא לקחת, יא טמבל. הרב דיבר אליך, לא אליה. אתה הזכר, אתה המשפיע. נקבה היא המקבלת, אתה צריך לדעת איך להעביר מסר. אתה לא בא הביתה עם עצבים. אתה לא בא הביתה עם צעקות. אתה לא מחזיר בתשובה את אשתך. כלום. אתה מראה לה דוגמה אישית. אתה לא מחזיר בתשובה את הילדים שלך, אתה מראה להם דוגמה אישית. אבא השתנה. שלום. בואי נה, אבא נהיה לפלף. יופי. פעם ראיתי מכונית בגבול רמת גן שם. אז אחד כנראה, זה חילוני, הצבן אותו שהוא ראה, נה, נחמן, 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 מאומן. אז הוא כתב, לא, לאף, לאף, לא, לאף, לא, לאף, לאף, מאולף. טוב, כנראה היה משעמם לו. אולי הוא יגיד את זה 4 פעמים ביום יראה ישועות, לא יודע. אבל מה אני אגיד לכם? אנשים לפעמים לא נורמליים. חושבים שבאים הביתה עם עצבים ו... תזרקו את הטלוויזיה, זה גנום, באב! ככה לא חוזרים מתשובה, ככה לא מחזירים מתשובה, ככה מסניעים, ככה לא עובדים.